השיעור נתחיל לדבר על תמיסות. מה הן תמיסות? עכשיו, התמיסה שהכי חשובה לנו זה כמובן תמיסות במים. לנו, הכוונה לכל מי שרוצה להתעסק עם ביולוגיה וכל מקצועות הסיעוד והרפואה. אז השאלה המרכזית שלנו היא מה נמס טוב במים ולמה, ואחר כך נדבר גם קצת על מסיסות בנוזלים אחרים. אז מה הן תמיסות? תמיסות הן למעשה תערובות. לאיזה תערובת אנחנו קוראים תמיסה? לתערובת הומוגנית של שני חומרים או יותר. תערובת הומוגנית שנראית אחידה לחלוטין, וזה מחייב פיזור די מושלם של שני החומרים אחד בשני. הממס, עכשיו בתמיסה תמיד אנחנו מדברים על ממס ומומס. הממס, באנגלית סולבנט, הוא החומר הנמצא בכמות הגדולה ביותר. לחומר שנמצא בכמות הגדולה ביותר אני קוראת לו ממס. והחומרים האחרים, אחד או יותר, הם המומסים, סוליוטס. תמיסות לדוגמה, מי ים, תה שאנחנו שותים הוא שקוף, כן, אם הוא לא עכור. אם הוא עכור, לפעמים תה חזק יכול להגיע לדרגת עכירות, או כשהוא מתקרר, תה חזק כשהוא מתקרר לפעמים נהיה עכור, כי משהו כבר שוקע בו, אז הוא כבר לא תמיסה. תמיסה הוא נחשב רק שהוא שקוף, כן? שיש פיזור ברמה של מולקולות במולקולות, כן? פיזור מאוד מאוד אחיד והומוגני. אז תה, סירופ, כמו שיש לנו סירופים שאנחנו ברפואה הרבה פעמים, בתרופות, אוויר. אוויר זאת תמיסה גזית, כן? תערובת של כמה גזים, תערובת מושלמת, או, כן, אחידה בכל גובה שהוא היא אחידה מפני הים, אבל זו תערובת של גזים בגזים, כן? כל החומרים במצב גזי. גם תערובת של גזים היא תמיסה, אבל ברור שזה קצת יוצא דופן, לא התמיסות הרגילות שאנחנו נתקלים בהן. אמלגמה לסתימות, שם הכספית הנוזלית היא הממס, וממיסים בזהב למשל, כדי לייצר את הסתימות לשיניים, או אינפוזיה של גלוקוזה. זאת אומרת, וזה הדברים שאנחנו הרבה נתקלים בהם באינפוזיות. מה שמזכיר לי שלא הפניתי את תשומת לבכם, בואו נלך שנייה אחורה, דווקא תשימו לב שלכבוד הנושא הזה של תמיסות, אני החלפתי את תמונת הפתיחה הרגילה שלנו בתמונה הזאת, שבוודאי הרבה יותר מדברת אל לבכם, כדי להמחיש לכם את חשיבותם של תמיסות דווקא בחיים המקצועיים שלכם. כן, הנה כאן אחות תולה שקית של אינפוזיה על העמוד, דבר שמן הסתם תעשו אותו לא מעט בהמשך הקריירה שלכם. טוב, אז מה אנחנו אומרים? בדרך כלל הממס הוא נוזל, והמומס יכול להיות מוצק, נוזל או גז. והתמיסה כולה היא נוזלית. זאת אומרת, רוב התמיסות שאנחנו נתקלים בהן הן תמיסות נוזליות. בואו ניקח לנו לדוגמה תמיסה מאוד מאוד חביבה, שמפניה, מה שיש לנו פה בכוסות. אז מה יש לנו בשמפניה? הממס הוא מים, כן? שהם במצב נוזלי, ומה הם המומסים? המומסים הם אתנול, כן, אתנול הוא בשמפניה רק בערך 12%, כן, הוא בוודאי מומס, הוא לא נמצא שם בכמות הגדולה. הכהל שאנחנו שותים, אתנול, CO2, גז, בשמפניה, שזה, השמפניה כל כך חביבה עלינו, כי היא מתחילה לבעבע, אז עכשיו ברגע שיש כבר בכוס השמפניה בועות של גז, אז לא הכל תמיסה, כי בועות הגז הם כבר לא חלק מהתמיסה. אבל עד שהגז מומס בפנים, או אותו חלק בין הבועות, שעדיין יש בו גז, אבל לא בצורה של בועות, זו התמיסה, כן? וסוכר שהוא מוצק. אז יש לנו כאן נוזל, גז ומוצק, שכולם מומסים במים בתור נוזל, וכמובן עוד קצת חומרי טעם וריח, שביחד יוצרים את השמפניה. מים הם ללא ספק הממס האוניברסלי. גם בשבילנו, בדברים שמעניינים אותנו, וגם בכלל, אפילו בכימיה בכלל, המים הם הממס האוניברסלי. זאת אומרת שמדברים סתם על תמיסה, מתכוונים בממס מים. אם לא מתכוונים בממס מים, אז אומרים במה. השאלה הראשונה שעולה כשאנחנו רוצים לדון בתמיסות, היא מהו הממס המתאים להמסת חומר מסוים, כן? במה אפשר להמיס מה? ובעיקר כשמדובר על תחומי ידע שייכים למקצועות הסיעוד, כמו שאמרתי, ביולוגיה, ביוכימיה, פרמקולוגיה וכו' וכו', ונוזלי הגוף שלנו כמובן, השאלה היא, מה נמס טוב במים? אז עם זה נתחיל.
בדיון בתמיסות מימיות כדאי להבחין בין שני מקרים. מקרה ראשון, המומס הוא חומר הבנוי ממולקולות. כן? כמו למשל מולקולות של סוכר, או מולקולות של אמוניה, או מה שלא יהיה. חומר שבנוי ממולקולות. מקרה שני, המומס הוא תרכובת יונית. כמו למשל, הדוגמה הקלאסית שלנו, NaCl. אבל NaCl הוא כמובן רק ייצוג להמון תרכובות יוניות. אז כדאי להבחין. אנחנו נראה שהכללים שמנחים אותנו הם לא אותם כללים בשני המקרים. אז בואו נתחיל לדון במקרה הראשון. מומס, ולגביו קיים עיקרון פשוט. מומס שבנוי ממולקולות יתמוסס טוב במים, רק אם יכולים להיווצר קשרי מימן בין המולקולות שלו ומולקולות המים. זאת אומרת, רק מולקולות של מומס שיכולות לתת קשרי מימן עם מולקולות המים, אז סביר שהחומר הזה יתמוסס טוב במים. למה? התשובה היא קצת מורכבת. העיקרון הוא פשוט, אבל התשובה היא קצת מורכבת, והיא תלויה, צריך לקחת בחשבון, הן את שינויי האנרגיה והן את שינויי האנטרופיה, כלומר אי הסדר בתהליך ההמסה. ואני אסביר למה הכוונה אחד-אחד. הנה, ואני אעשה את זה כמובן בעזרת דוגמה. אז מקרה ראשון, המסת חומר שבנוי ממולקולות כגון גלוקוזה במים. גלוקוזה זה גם סוג של סוכר, זה מה שנקרא סוכר ענבים. מולקולות קצת יותר פשוטות משל סוכרוזה, אבל די דומות. הנה זאת מולקולה של גלוקוזה, מי שמתעניין. כאן בסרטוט הן מיוצגות בתור כדורים צהובים. אז הנה יש לי את המצב לפני ההמסה, כאילו שפכו את הסוכר לתוך המים, ואיך זה נראה באופן מיקרוסקופי לפני ההמסה. מולקולות הסוכר ביחד, בתוך הגבישים שלהם, בתוך המוצק שלהם, ומולקולות המים בפני עצמם. ערבבו, התרחשה המסה, והמסה היא טובה, סוכר נמס טוב במים, גם גלוקוזה נמסה טוב מאוד במים, ואיך זה נראה עכשיו באופן מיקרוסקופי? מולקולות הגלוקוזה מפוזרות במים. הפיזור הוא ברמה מולקולרית, כן? כל מולקולה, המולקולות של הגלוקוזה מפוזרות, וכל אחת מהן מוקפת מולקולות מים. עכשיו, מה צריך להתרחש מבחינה אנרגטית כדי שהתהליך הזה יוכל לצאת לפועל? מולקולות הגלוקוזה צריכות להתנתק אחת מהשנייה כנגד הכוחות שפועלים ביניהם. מולקולות המים צריכות להתנתק אחת מהשנייה כנגד הכוחות שפועלים ביניהם, שהם תמיד קשרי מימן, קשרים חזקים. זה דורש אנרגיה. לנתק את מולקולות המוצק אחת מהשנייה דורש אנרגיה, לנתק את מולקולות המים אחת מהשנייה דורש אנרגיה. עכשיו, למה הן צריכות להתנתק מולקולות המים? כדי שמולקולות הגלוקוזה יוכלו להיכנס ביניהם. מה כן יכול קצת לשלם לי במרכאות את החשבון של האנרגיה שצריך פה להשקיע? שמולקולות הגלוקוזה ייצרו קשרים עם מולקולות המים. וזה קורה במקרה של גלוקוזה. בין מולקולות הגלוקוזה למולקולות המים נוצרים קשרי מימן. נוצרים קשרי מימן. כן? כי מולקולות הגלוקוזה, כן, מולקולת הגלוקוזה נראית ככה, ואתם רואים שיש לה המון קבוצות שיכולות ליצור קשרי מימן. גם בין מולקולות הגלוקוזה לבין עצמם, אבל גם עם מולקולות המים. כן, הנה למשל, יש לכם כאן סרטוט של קשרי מימן עם שתי מולקולות מים, אבל כאלה יש הרבה מסביב, שיכולות להתקשר בקשרי מימן. ההתקשרות הזאת מורידה את האנרגיה, משחררת אנרגיה, והיא יכולה לשלם את החשבון של ניתוק מולקולות הגלוקוזה זו מזו, וניתוק מולקולות המים זו מזו. כי כדי, שוב אני אעשה לכם המחשה עם האצבעות, כי כדי שמומס יתמוסס בממס, מולקולות המומס צריכות להיפרד אחת מהשנייה, מולקולות הממס צריכות להיפרד אחת מהשנייה, ואז הן יכולות להשתלב. עכשיו, זה דורש אנרגיה, זה דורש אנרגיה, ההשתלבות משחררת אנרגיה. אם יכולים להיווצר כוחות מספיק טובים בין מולקולות המומס ומולקולות הממס. מבחינת המים, מתי נחשב שהכוחות הם מספיק טובים? כשיכולים להיווצר קשרי מימן. למה? כי קשרי המימן שיש בין מולקולות המים לבין עצמם הם מאוד מאוד חזקים, וזה דורש הרבה אנרגיה להפריד בין מולקולות המים. אז רק מולקולות שיכולות לשלם את החשבון במידה מסוימת וליצור קשרי מימן עם מולקולות המים, יצליחו לעשות את העבודה הזאת. עכשיו, האם החשבון באמת משולם? זאת אומרת, האם באמת המצב הסופי מבחינה אנרגטית יותר יציב מהמצב ההתחלתי הנפרד?
והתשובה היא לא. ברוב המקרים לא. ברוב המקרים בהעמסה של מולקולות במים, אנחנו נגלה דבר מאוד מעניין, שהתמיסה מתקררת. אני מציעה לכם לעשות את זה בבית, לקחת כוס מים, להוסיף לה בבת אחת 2-3 כפיות סוכר ולהתחיל לערבב. אם תעשו את זה מספיק מהר, וזה יהיה עוד יותר טוב אם תעשו את זה עם סוכר דק, כן? שההתמוססות שלו היא מהירה, ותשימו את הידיים על הכוס, אתם פשוט תראו שהמים מתקררים. זאת אומרת, כל התמיסה מתקררת. כלומר, תהליך העמסה סופג לעצמו חום, אנרגיה. הוא דורש חום, הוא דורש אנרגיה. תהליך העמסה של מולקולות במים כמעט תמיד, יש תמיד יוצאים מן הכלל, מסיבות שאפשר להיכנס אליהם אולי בהמשך, אבל כמעט תמיד זה תהליך שדורש אנרגיה. וזה מתבטא בזה שהאנרגיה נשאבת מהסביבה הקרובה ביותר, התמיסה, ולכן התמיסה מתקררת. זהו תהליך אנדותרמי. אבל הוא בכל זאת מתרחש. למה הוא בכל זאת מתרחש? כי יש משהו בתהליך העמסה שהוא באופן עקרוני טוב, או נגיד במרכאות הטבע אוהב אותו. וזה העובדה שהאי סדר גדל. בתהליך המסע תמיד גדל אי הסדר. המצב נהיה פחות מאובחן, פחות מסודר, כן? לפני המסע, מולקולות הגלוקוזה הייתה להם סביבה מצומצמת של מולקולות גלוקוזה אחרות. ומולקולות המים היו רק סביב מולקולות מים. אחרי המסע, מולקולות הגלוקוזה מפוזרות בכל הנפח של הכוס. הרבה יותר קשה להגיד איפה נמצאת מולקולת גלוקוזה מסוימת, כן? ולכן זהו מצב פחות מסודר. עכשיו, מה שאני כאן רוצה לומר לכם, ואני אנסה להמחיש את זה גם בדוגמאות אחרות, זה שיש בטבע נטייה לאי סדר, להעלאת האי סדר. אם בתהליך מסוים עולה דרגת האי סדר, מה שנקרא עולה האנטרופיה, כן, כמו שקראנו לזה קודם, אז התהליך הזה הוא טוב. התהליך הזה יתרחש באופן ספונטני, כן? גם אם הוא כרוך בספיגת אנרגיה, גם אם הוא תהליך אנדותרמי. עכשיו, איפה אנחנו רואים שיש בטבע נטייה לאי סדר ולמה? טוב, אז אני תמיד אומרת שלאנשים שהם הורים לילדים קטנים, לא צריך להסביר שיש בטבע נטייה לאי סדר, כי כל אחד יודע מה קורה ששמים ילד או שניים בחדר מסודר, מה קורה כשבאים אחרי חצי שעה, החדר מבולגן, וכדי להחזיר אותו למצב המסודר צריך להשקיע הרבה אנרגיה ומאמצים. זה לא יחזור מעצמו. אבל בואו ניקח איזושהי דוגמה ככה, קצת פחות, איך נקרא לה, פחות עם אספקטים רגשיים. תחשבו על ערימת דפים. מישהו כתב ספר או מאמר ארוך, ויש לו עכשיו ערימת דפים מודפסים יפה, שעומדים על השולחן, נניח מ-1 עד 30. והוא שם אותם על השולחן, והשאיר את החלון פתוח, ועזב את החדר, נשבה רוח, הוא חוזר לחדר אחרי כמה דקות, רואה שהדפים מפוזרים בכל מקום. ואז הוא אומר לעצמו, מה הבעיה? אני לא צריך לטרוח ולסדר את זה. הרוח עוד נושבת. בואו נצא, נחכה, תשאב רוח, תחזיר את הדפים למקום. הרי כמו בדיוק שהיא העיפה את הדף מפה לפה, היא בדיוק יכולה להעיף גם את הדף מפה לפה. למה הרוח לא תפסיק להעיף את הדפים? באמת הרוח לא תפסיק להעיף את הדפים. אבל האם יש לו סיכוי ממשי שהוא יחזור אחרי 5 דקות, 5 שעות, 5 שנים, 50 שנה, או 500 שנה, אתם יכולים להמשיך כמה שאתם רוצים, לחדר, וימצא את ערימת הדפים שלו מסודרת? אין בעצם סיכוי. למה אין סיכוי? בעצם למה אין סיכוי? כי המצב המסודר הוא אחד ויחיד. ומצבי האי סדר, כמה יש מהם? אין סוף. יש אין סוף של מצבים לא מסודרים. אז הסטטיסטיקה מנצחת, כן? זה העניין, זה הכיוון הטבעי, הכיוון של הסטטיסטיקה. זאת אומרת, כשיש תמיד הרבה יותר מצבים לא מסודרים מאשר מצב מסודר. כך שבכל תהליך שבו עולה האי סדר ושהוא מאפשר יותר חופש פעולה לחלקיקים, זה טוב, זה טוב. כמו שהטבע שואף למצב של מינימום אנרגיה פוטנציאלית, הוא שואף למצב של מקסימום אנטרופיה, כן, מקסימום אי סדר. והכיוון הזה של העלאת האי סדר מושך כל תהליך המסע. כך שכל דבר נמס קצת, כן? ולא רק באופן תיאורטי. גם דברים שלא נראים לנו נמסים, אם אנחנו נבדוק בכלים מאוד מאוד משוכללים, אנחנו נמצא שכמה מולקולות כן נמסו. כן? אבל השאלה כמה. בשביל המסע טובה
צריך שהפער האנרגטי לא יהיה גדול מדי. כלומר שהתמיסה לא תהיה יותר מדי לא יציבה, כן, או באנרגיה יותר גבוהה, מאשר המצב הנפרד של הממס והמומס. וכדי שזה יקרה, כדי שהתהליך לא יהיה יותר מדי אנדותרמי, צריך שיווצרו קשרי מימן בין מולקולות המומס ומולקולות המים. זה ביחס להמסה במים. עכשיו, בניגוד לגלוקוזה, יוד, מולקולות של I2 לא נמסות טוב במים. למה? כי הן לא יכולות לתת עם המים קשרי מימן. אבל יוד נמס טוב ב-CCl4. מה זה CCl4? CCl4 זה נוזל, גם כן שקוף. אם אני שמה אותו במבחנה עם מים, אתם רואים שאני מקבלת שתי שכבות. כי CCl4 זה גם כן מולקולות, גם לא פולריות, ולא יכולות לקיים עם המים קשרי מימן, אז גם CCl4 לא נמס במים. אז זה נשאר בצורת שתי שכבות. הצפיפות של CCl4 גבוהה משל המים, לכן הוא מהווה את השכבה התחתית. עכשיו, אם אני אקח כמה גבישי יוד ואזרוק אותם למבחנה, ואנער אותה, ואתן לה לעמוד בשקט, כך שהשכבות ייפרדו, אני אראה שהרוב המכריע של היוד נמס ב-CCl4, ונתן את הצבע הסגול העמוק הזה, שזה הצבע של תמיסת יוד ב-CCl4. ורק טיפה יוד נמס במים, אתם רואים פה את הצבע צהבהב הקלוש, זה הצבע של היוד שנמס במים. אז יוד לא נמס טוב במים, אבל הוא נמס טוב ב-CCl4. למה? למה לא? בין מולקולות היוד יש רק כוחות ונדרוואלס. בין מולקולות של CCl4 יש רק כוחות ונדרוואלס. אז מה יש בין מולקולות יוד למולקולות של CCl4? גם כוחות ונדרוואלס. אז יש פיצוי. אולי הפיצוי לא מלא. אולי בין מולקולות יוד יש כוחות ונדרוואלס יותר טובים, מאשר בין מולקולות של CCl4 או CCl4 ויוד. אבל יש פיצוי משמעותי, כי זה בכל מקרה כוחות ונדרוואלס, הם קיימים. והאנטרופיה היא הסדר, כמו שאמרנו, תמיד דוחף לכיוון של המסה. ולכן המסה מתרחשת. כלומר, אם בין מולקולות המומס ובין מולקולות הממס פועלים כוחות דומים, אז יש לצפות להמסה טובה. זה הבסיס לכלל המאוד פופולרי של דומה נמס בדומה. כלומר, אם בין מולקולות המומס יש כוחות דומים לכוחות שפועלים בין מולקולות הממס, אני יכולה לצפות למסיסות טובה. דומה נמס בדומה. דומה הכוונה מבחינת סוג הכוחות הפועלים בין המולקולות. אז הנה נסתכל על עוד כמה דוגמאות. כתמי זפת יורדים עם נפט. זפת זה פחמימנים, מולקולות שבנויות רק מפחמן ומימן, מולקולות מאוד מאוד גדולות וארוכות, עם כוחות ונדרוואלס מאוד חזקים ביניהם. עכשיו, כמו שרובנו נתקלנו בזה, אי אפשר להוריד אותם ממים, כן? אבל עם נפט הם יורדים בקלות, כי נפט זה גם כן מולקולות שבנויות רק מפחמנים ומימנים, מולקולות יותר קצרות, אז הם במצב של נוזל, אז כאן כוחות ונדרוואלס, כאן כוחות ונדרוואלס, אז גם הזפת נמסה טוב בנפט. באופן דומה, לק לציפורניים, מי ששמה בוודאי יודעת, מסירים עם אצטון. לק לציפורניים לא יראה טוב עם נפט, וגם לא יראה טוב עם מים, כן? אבל בין מולקולות הלק לציפורניים, שהן גם מולקולות ארוכות, יש גם ונדרוואלס וגם דיפול-דיפול. בין מולקולות אצטון, שהיא מולקולה פולרית, יש גם ונדרוואלס וגם דיפול-דיפול, ולכן זהו ממס מתאים ללק לציפורניים. אתנול, הכוהל, CH3, CH2OH, נמס מצוין במים, בזכות היכולת שלו לתת קשרי מימן עם המים. אבל הכוהל הזה, מה ההבדל? פשוט שרשרת פחמימנית יותר ארוכה, יותר פחמנים ומימנים. כאן יש רק 2, פה יש כבר 5. זה גם כן כוהל, נקרא פנטנול. הכוהל הזה כמעט ולא נמס במים. למה? הרי החלק הזה יכול לתת קשרי מימן עם המים. אבל יש במולקולה חלק ארוך, זנב ארוך, שלא יכול לתת קשרי מימן עם המים ורק מפריע. כלומר, אם הוא צריך להתמוסס במים, הוא צריך להיכנס בין מולקולות מים, לנתק את קשרי המימן שלהם, בלי לתת שום תמורה. לא טוב, נדרשת יותר מדי אנרגיה. ולכן, הכוהל הזה לא נמס טוב במים. עכשיו, אנחנו קוראים לזה, אולי כבר נשתמש במושגים, הידרופילי וליפופילי. מה זה חומר הידרופילי? בטח נתקלתם בזה כבר בלימודים בביולוגיה.
הידרופילי זה חומר שנמס טוב במים, כן, שיכול, ואיזה מין חומר זה? זה חומר שיכול ליצור קשרי מימן עם המים. חומר הידרופילי, או חלק הידרופילי של מולקולה, זה חלק שיכול ליצור קשרי מימן עם המים. לעומת זאת, חומר ליפופילי, או חלק של מולקולה ליפופילית, זה משהו שלא יכול ליצור קשרי מימן עם המים. אפשר להגיד שבמולקולה הזאת יש ראש הידרופילי, שיכול ליצור קשרי מימן עם המים, אבל זנב ארוך ליפופילי, שלא יכול ליצור קשרי מימן עם המים, אבל לעומת זאת יתמוסס בליפו, בשומן, כן? הוא יתפוסס בשומן, כי גם השומן לא יכול ליצור קשרי מימן עם המים. בשני המקרים מדובר בכוחות ונדר ואלס שפועלים. אז, הדומה נמס בדומה, אם נסכם את זה, סוג הכוחות שפועלים בין מולקולות המומס והממס צריך להיות דומה, כמה שיותר דומה יותר טוב, ומבחינת מים, מה שנחשב מבחינתם דומה, זה מה שיכול לתת איתם קשרי מימן. זה מה שיחשב הידרופילי. טוב, יש לי פה משהו חביב שרציתי לתת אותו, בפרט בהתחשב בסטודנטים ששומעים את הקורס הזה. מדוע צריכה של אלכוהול מגבירה את ההשפעה המסרטנת של סיגריות? שימו לב, מי שעושה את שני הדברים. כאשר אדם מעשן ושואף פנימה את העשן, חלקיקי העשן, וחלקיקי העשן האלה זה שוב עם הרבה מאוד פחמנים שם בעסק, פחמנים ומימנים, הזפת, כן? זה מה שנשאר מהעשן, מצפים את חלל הפה, האף, הגרון והריאות. חלקיקי הזפת הם חומרים מסרטנים. למרבה המזל, החלקיקים אינם פולריים, או יותר נכון הידרופיליים, ולכן אינם מתמוססים בקלות בנוזלי הגוף המימיים, ברוק, בריר ובהליכה המכסה את הריאות. עכשיו, אם הם לא מתמוססים בקלות, אז אחר כך כמה שיעולים טובים, שמעשנים בהחלט עושים אותם, מסוג זה, או בליעה, או קיוח, או מה שלא יהיה, אז זה יוצא מהגוף בדרך זו או אחרת. אולם, כאשר המעשן שותה גם אלכוהול, יחד עם הסיגריה, האלכוהול ממיס את חלקיקי העשן, ומאפשר ביתר קלות את המעבר שלהם דרך הממברנות לתוך הגוף. כיוון שכך, האלכוהול מגביר את ההשפעות המסרטנות של חלקיקי עשן הטבק. אז אם אתם נוקטים באחד המנהגים האלה, לפחות לא ביחד. נקודה אחרונה שאני רוצה שתשימו אליה לב פה, יש הרבה מולקולות אורגניות, המכילות אטום חמצן או אטום חנקן עם מטען חלקי שלילי, אבל אין בהם אטומי מימן עם מטען חלקי חיובי. מולקולות כאלה יכולות לקיים קשרי מימן עם מולקולות המים, דרך אטום החמצן או החנקן, וזאת למרות שאינן יכולות לקיים קשרי מימן בחומר הנקי לבדו. אני בעצם חוזרת על משהו שאמרתי כבר בשיעור קודם, אבל עכשיו עם הדגשה מיוחדת. יש חומרים שאין בהם קשרי מימן בין המולקולות בחומר הנקי. הנה, ניקח את הדוגמה של אצטון. זה אצטון. CH3, CO, CH3. במולקולה האצטון אין מימנים חיוביים, כי כל ששת המימנים קשורים לפחמנים. פחמן איננו מספיק אלקטרונגטיבי, ולא הופך את המימן שקשור אליו למספיק חיובי, שהוא יוכל לתת קשרי מימן. אבל יש לאצטון חמצן שלילי. למה החמצן הוא שלילי? כי הוא סחב אלקטרונים מהפחמן. אין לו שום בעיה, יש פה הפרש אלקטרונגטיביות מכובד. אז החמצן הזה הוא שלילי. אז אם אני אשים לו בסביבה מולקולות שיש להם מימן חיובי, כמו המימן במולקולות המים, יוכלו להיווצר קשרי מימן עם מולקולות המים. אז בתוך תמיסה מימית יש לאצטון קשרי מימן. כשהאצטון לבדו אין לו קשרי מימן. צריך לשים לזה לב. יש המון מולקולות אורגניות שיש להם את היכולת הזאת לקיים קשרי מימן עם המים, אבל לא בינם לבין עצמם. גם פה האתנל, אותו סיפור. אין כאן אף מימן שיכול לתת קשר מימני. המימן הזה גם קשור לפחמן, וגם אלה כמובן. אז אין קשרי מימן בין מולקולות האתנל בפני עצמם. אבל כששמים בסביבתם מולקולות מים, יש קשרי מימן. עכשיו תמיד נשאלת בשלב הזה השאלה, אוקיי, יש למולקולה חלק הידרופילי. אפילו נניח שיכול לעשות קשרי מימן בינו לבין עצמו. כמה פחמנים העסק הזה יסחוב איתו? זאת אומרת, מולקולות אורגניות יכולות להיות בהם הרבה פחמנים ומימנים. כמו שראינו קודם, שאם יש 5 פחמנים כבר לא נמס, 2 פחמנים נמס. ובכן, הגבול המקובל הוא בערך 4.
כלומר, על קבוצה הידרופילית אחת שיכולה לתת קשרי מימן, בדרך כלל 4 פחמנים היא תסחוב איתה, והמולקולות האלה עוד עדיין יתפזרו במים בצורה טובה, כן? זה גבולי, כן? 4 הזה זה כבר לא מסיסות טובה מאוד, אבל זה עדיין מסיסות סבירה. 5 פחמנים ויותר, המסיסות כבר מאוד מאוד יורדת. וכאן אני רוצה להעיר עוד הערה חשובה. אטום פלואור שקשור לאטום פחמן לא נותן קשרי מימן במים. זה לא הגיוני במובן מסוים, כי אמרנו שהנה חמצן שלילי יכול לתת קשרי מימן עם מים, גם חנקן שלילי יכול לתת קשרי מימן עם מים. פלואור שלילי, וודאי יש שלילי אם הוא קשור לפחמן, הוא סוחב ממנו אלקטרונים, לא נותן קשרי מימן עם מים. למה? יש כל מיני הסברים, אבל באמת אין טעם, אפשר להגיד שהוא יותר מדי אוהב את האלקטרונים שלו, הפלואור. אבל אני רוצה לתת לכם איזושהי המחשה שתעזור לכם לזכור את זה. ודאי כולכם מכירים את החומר טפלון, מחבתות טפלון. חומר שמשתמשים בו לציפוי כשרוצים שאוכל לא יידבק למחבת או לסיר. עכשיו, אתם בוודאי מכירים את ההתנהגות של טפלון בפרט שהוא נקי וחדש, אם מטפטפים עליו טיפות מים. יש לו התנהגות מאוד שמנונית. הטיפות המים לא נדבקות אליו, אלא להפך, מתקדרות ממנו, בורחות ממנו, רוצות לברוח ממנו, כמו משמן. כלומר, טפלון מפגין התנהגות ליפופילית מובהקת, מאוד לא הידרופילי. עכשיו, מה זה טפלון? טפלון זה שרשרת מאוד ארוכה, שכולה בנויה מיחידות של CFF, כלומר יחידות של CF2 שחוזרות על עצמם. כל הטפלון מלא אטומי פלואור שליליים, אבל הוא ממש בורח ממים. זה מראה לכם לדעתי בצורה הכי נחרצת, שפלואור שקשור לפחמן לא רוצה לקיים קשרי מימן, לא בא לו. אז כדאי לזכור את זה, כי זו עובדה שצריך להתחשב בה.